לין. לין. לין? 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 לינוש. לין. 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 נשמה של אומן. מה יש לך להגיד ללינוש? אני לא רוצה לברך אותה. מה שהיא אמרה. תעשי חיל בחוץ באקדמיה. הכי עצוב בעולם שאת עוזבת. ללין היקרה שלנו. מזל טוב לין. חייכנית. שאנחנו ממש מתגעגעות. תחזרי. מתגעגעים. בהצלחה ענקית בכל מה שתעשי. בהצלחה לין. אנחנו אוהבים אותך המון המון המון. מלא בהצלחה. חסרה פה ממש, ואני 8 פעמים ביום חושב להתקשר אלייך. אנחנו כבר מתגעגעים אלייך כבר מרגע שעזבת אותנו. לין אהובה. יש סטאט-לאב, היא אומרת סטאט-לאב, זה הכל שלה. מקרינה רוגע ושלווה. הכי גאה בך ושמחה בשבילך. שמחים בשבילך המון. מלא מלא בהצלחה. עצובים בשבילנו. מלא בהצלחה. הרבה בהצלחה ורק טוב. בהצלחה ענקית בכל מה שתעשי. אנחנו בטוחים שתצליחי כי את אלופת האלופות. לין חתומה על EFA משחר הימים. את כבר חסרה כאן. את השראה לגמרי, את בחורה חרוצה, מדהימה. עושה את הבחירה הכי מדויקת בשבילך. הצליחי באקדמיה. הכי כיף לי בעולם שהכרתי אותך. תמיד איתך נלווה אותך ונעקוב אחרייך. להשאיר ידע וללמוד ולפרוח ולגדול. אני בטוחה שתצליחי בענק. שתראי בעצמך את מה שאנחנו רואים בך. ממש חסרה לכולנו. ושמרו לך מקום חם אצלנו בלב, ואצלי בלב אישית. אמן שיצטרפו דרכנו בעתיד. וזה פשוט שובר את הלב עבורי. תודה על השנים האלה, תודה על כל מה שלמדנו ממך ונשיקות, ואנחנו תמיד הבית שלך. אוהבים אותך המון. אוהבים. פרידה, מה היא נפרדת? יאללה לין, מתי את חוזרת?